יש שני דברים שמרתיחים לי את הדם. האחד שאומרים שבית הספר לא מלמד חשיבה ביקורתית, והשני שאומרים שהבחינות במקצועות מדעי הרוח והחברה מבוססים על שינון. בואו נוכיח שמדובר בסיסמה ריקה מתוכן. ניקח למשל את היסטוריה. בהיסטוריה אנחנו לומדים מה אפשר את עליית הנאצים לשלטון. מה יותר חשיבה ביקורתית מזה? אנחנו לומדים על מלחמת יום כיפור, ואז שואלים, האם מדינת ישראל ניצחה או הפסידה במלחמת יום כיפור? כשאנחנו מדברים על מלחמת ששת הימים, אנחנו עושים דיון על השטחים ועל מפעל ההתנחלויות, ומציגים גם את העמדות של הימין וגם את העמדות של השמאל. באזרחות אנחנו מדברים על אקטיביזם שיפוטי, ונותנים נימוקים בעד ונגד אקטיביזם שיפוטי. אנחנו מדברים על מגילת העצמאות ועל ההיבטים היהודיים והדמוקרטיים שיש בה ועל המתח ביניהם. אנחנו מדברים על שסעים בחברה הישראלית, במיוחד על השסע היהודי-ערבי, ומנסים למצוא גם דרכים למתן את השסע. בשאלות עמדה בבגרות באזרחות אתה צריך להציג לא רק את העמדה שלך, אלא גם את העמדה המנוגדת לעמדה שלך ולבסס אותה על בסיס מושגים שלמדת מעולם האזרחות. בתנ"ך לומדים פרשנויות שונות לאותם הפסוקים ולאותם האירועים. ונראה לי שבספרות, בסיפורים קצרים, זה די מובן מאליו ומובנה בתוך הסיפור, העניין של חשיבה ביקורתית, במיוחד בסיפורים של ש"י עגנון. עכשיו בקשר לטענה האבסורדית שהבחינה מבוססת על שינון. אז קודם כל, מי שמכיר את כמות החומר המטורפת שיש לבגרות בהיסטוריה, אי אפשר בכלל לשנן כמות כזו של חומר. וזה לא מבחן בתיאטרון, אף אחד לא בודק שאתם לומדים בעל פה דברים. בנוסף, בחינת הבגרות בהיסטוריה היא עם ספר פתוח. כלומר, למה לשנן את החומר אם כל החומר מולך? הספר נמצא איתך בבחינה, וזה מה שמוכיח שהשאלות הן מסדר חשיבה גבוה, שמבקשות להביא מקורות מתוך הספר. זה יכול להיות מקורות היסטוריים, זה יכול להיות מקורות מחקריים, זה יכול להיות תמונות, תצלומים, זה יכול להיות אומנות לסוגיה, ולקשר אותה לחומר הנלמד. כמו שבבחינת הבגרות בהיסטוריה יש לנו שאלות רבות שמבוססות מקור מילולי או מקור חזותי, גם בבחינת הבגרות באזרחות כל השאלות כוללות קטעי מקור, ומתוך קטעי המקור צריך להבין ולחלץ איזה מושג באזרחות מופיע בקטע. בתנ"ך מפנים את התלמידים לפסוקים ופרקים שבכלל לא נמצאים בתוכנית הלימודים, והם צריכים על סמך הידע שהם למדו בכיתה ליישם על הפסוקים החדשים האלה, ממש כמו אנסין באנגלית. אז להגיד שהבחינה מבוססת על שינון, שטויות במיץ עגבניות. בהחלט צריך בסיס נרחב של ידע, אבל בלי הבסיס הנרחב הזה של ידע, איך אנחנו בכלל נוכל לבסס את התשובות שלנו? בדיוק כמו שבמתמטיקה אני צריך בסיס של ידע. חיבור, חיסור, לוח הכפל. אז מישהו אמר שמתמטיקה זה מקצוע של שינון, כי למדתם את לוח הכפל? גם לדעת להכיל כמויות גדולות של ידע זו מיומנות. מיומנות לא פשוטה ומיומנות חשובה, שיכולה בהחלט לשרת אותנו בחיים. וכן, גם על זה אתם נבחנים, אבל ממש לא רק. אז תגידו לי, לא, גל, בספרות, תנ"ך, אזרחות והיסטוריה, אתה לומד יום לפני הבחינה, ואז יום אחרי הבחינה אתה שוכח הכל. אז אני אגיד לכם, בוודאי שאתה שוכח, אם אתה לא מתעסק בזה ביום יום שלך. בדיוק כמו שאני לא זוכר גיאומטריה אנליטית היום, למרות שפעם שלטתי בה מצוין. אז מה זה אומר? שמה שלומדים במתמטיקה, לומדים למבחן ויום אחרי שוכחים? אני שוב מבקש מכם להתייחס פחות לחומר עצמו, התוכן שלומדים, ויותר למיומנויות. זה המסר. בקיצור, ביקורת על מערכת החינוך, דבר חשוב, מבורך ומוצדק, אבל שיהיה במקומות הנכונים, ולא איפה שלא צריך אותה, כי הבחינות לא מבוססות שינון, ובהחלט לומדים חשיבה ביקורתית.